שלום לכם, ערב טוב. אסון שיטפון בערבה. זה ערב קשה ב10 בתים בישראל. 9 נערים ונערות, תלמידים וחניכים ממכינה קדם צבאית במרכז הארץ נספו. עוד נערה אחת נעדרת. שמי שרית אנג'לור, אני אימא ל6 ילדים, רועי, חן, עמית, מעיין, עוז ואלה. אני איציק אור, אבא של אלה, זיכרונה לברכה, שנהרגה באסון השיטפון בנחל צפית. אלה היא הבת הקטנה שלנו. בזמן האסון היא הייתה בכיתה י"ב, למדה בבית ספר עמית, בנות פה. וכמו אחרי הגדולים, היא חיפשה באותה שנה לצאת לשנת מכינה. היא חוזרת בערב, ואלה מקפצת לי במדרגות, מחבקת אותי, אמא, איך היה? אמא, את זוכרת? מחר אני יוצאת לטיול גיבוש עם המכינה הקדם צבאית בני ציון, לנחל צאלים. זה היה המסלול. אמרתי לה, מה נראה לך? מה פתאום? יש חשש שיטפונות, ואת לא יוצאת, את רוצה? אני רוצה לשמוע, לדבר מי האחראי. תקשרי אותי עם האחראית, ומתקשרת אליי בדיוק המדריכה, ואמרתי לה, איך? כאילו, עוד לא הכרתי אותו, עוד לא הצגתי את עצמי, אבל כן אמרתי, איך אתם יוצאים לנחל צאלים? עכשיו קיבלתי אינפורמציה מחדר מצב של משרד החינוך, ונחל צאלים בכלל חסום, יש שם חשש לשיטפונות, והיא מסיימת את השיחה, אל תדאגי, אמא של אלה תחזור הביתה בשלום. וכולם יודעים שלא אלה חזרה, ולא עוד 8 בנות, ולא עוד נער. האסון קרה ב13:15, יום חמישי זה היום החופשי שלי. אני פה בבית, מארגנת, מכנה, מבשלת לקראת שבת. וב3 משהו כזה, אבא שלי אומר, שרית, תפתחי, תקשר אליי, תפתחי, יש איזה אירוע בדרום. כי כולנו ידענו שאלה נוסעת לטיול הזה. אני פה לבד בבית, וכאילו בתחושה שלי זה שאלה מתה. אני מתחילה לצרוח אלה. נגמר לי הכל מהצרחות שלי פה לבד בבית. עזבתי הכל, אמצע יום עבודה בעצם. חזרתי הביתה, עשרות אנשים הגיעו לפה. וזהו, בסביבות 7 קיבלנו את ההודעה שאלה לא בין החיים, וצריכים לנסוע לתהליך הזיהוי, למכון לרפואה משפטית באבו כביר. לאבו כביר הגענו לקראת 9 בערב, לילה זוועתי. את אלה ראינו לקראת סביבות 2, הייתה שלמה, אבל ללא רוח חיים. ביום שישי קברנו את אלה בבית העלמין במישור אדומים פה. האהבה שלה לטייל בארץ כל הזמן כזה התגרה אותנו. הזיכרונות שלנו עם האהבה הזאת גם לטייל וגם האהבה של אנשים. היה לה אינטליגנציה רגשית וחברתית מאוד מאוד גבוהה. היא ילדה שאהבה את החיים. אנחנו ראינו שבסטטוס שלה, זה בדיעבד, בוואטסאפ, היא כתבה, הזמן קצר ואהבה מרובה. וזה כמו, היא השאירה לנו כמו איזה מסר לחיים. אנחנו אף פעם לא יודעים כמה זמננו פה בעולם, אבל האהבה שהיא נתנה, זה מה שאנחנו רוצים להפיץ. אז אנחנו גם עשינו צמידים עם הכיתוב הזה של הזמן קצר ואהבה מרובה, וסטיקרים, עשינו סימניה לזכרה, וזה מסר שנשאר, שאנחנו לוקחים את זה באמת לחיים, להמשיך לאהוב. בחרנו להנציח את אלה בהקמת מצפה לזכרה, מכמה סיבות. קודם כל, כמו שאמרנו, היא מאוד אהבה לטייל, ובסופו של דבר היא סיימה את חייה בטיול בחיק הטבע, לכן היה לנו מאוד חשוב להנציח אותה כאן בעיר שהיא גדלה בה במשך כל שנות ילדותה,
בחרנו את המיקום הזה גם כי זה בעצם אותו נוף מאוד דומה לנוף בו היא מצאה את מותה. מקום מרשים, שמחמם את הלב, את הפידבקים שאנחנו מקבלים מהאנשים של מקום מיוחד, שמנציח את אלה בצורה... מראה מי באמת הייתה אלה. אני מתגעגעת כל כך, ואני מתה לראות אתכן, את לא מבינה איזה געגועים, כמה דברים יש לי לספר לכם, וואי, זה לא ייגמר פשוט. וואי, אבל אני פשוט לא יכולה להאמין שזה ייגמר פה.